לכל חבריי בציונות הדתית: איך אתם מסוגלים להרים יד בעד החוק הזה? ציונות הדתית שנלחמים כאריות גם עכשיו, משלמים מחיר עצום. אנחנו באמת כולנו פה מסירים כובע. איך דווקא נציגים של ציונות הדתית, של ההתיישבות, יכולים לתמוך בהשתמטות? איך אתם רואים את עצמכם בראי כל בוקר? כל ההשתמטות הזאת היא אנטי-יהודית, היא אנטי-ציונית, וכל זה נובע אך ורק משיקולים אישיים. אנחנו איבדנו כבר חטיבה שלמה, חיילים, הרוגים, פצועים קשה. אנחנו רואים כמה זה מחייב המצב הביטחוני להגדיל את הסד"כ של צה"ל. אפשר לשרת גם בשירות אזרחי, אבל להשתמט מהכל, גם משירות צבאי, גם משירות אזרחי, זה דבר הכי אנטי-יהודי. זאת פגיעה בסולידריות, בכל הערכים של יהדות. ולכן אני מאוד מקווה שעדיין כמה אנשים בבית הזה יעדיפו עקרונות על פני כיסאות, ואנחנו נדחה את החוק הזה. תודה.